הולך ככה כמוני כאילו על הצד, הולך הרבה פחות. אבל זה פשוט מאוד הליכה מאוד מאוד מעצבן. צריך להגיד מוטי שמפה זה גם נראה מאוד מוזר. מה, הליכה הצידה? לא, מוטי באופן כללי. מוטי ידוע בכינויו ברקוני. You want the truth? You can't handle the truth! וואי, היה לי השבוע אחד מהדברים היותר כאילו שלא אמורים לקרות לבן אדם כמוני. המנהל שלי, כאילו המנהל הגדול שלי, כן? לא הראש צוות, אלא כאילו ה-Director of Support. כותב לי בסלק, מוטי, אפשר כמה דקות מזמנך? אני אומר לו, כן. אז הוא מתקשר אליי, תשמע מוטי, זה לא קשור לעבודה, זה לא קשור, אם אין לך זמן אז תגיד, קצת לא נעים לי, זה, הכל בסדר, מה קרה? הוא עכשיו עושה תואר שני במנהל עסקים. יש לו איזה קורס פיתוח מנהיגות. אוקיי. אז אמרו להם שם, לבקש מקולגות ומאנשים שכאילו כפופים להם, ומנהלים שלהם, להגיד 3 תכונות שליליות. אז הוא קרא לך. יפה שהבנת. אמרתי לו, אין בעיה, אני אגיד, כאילו, תספור אתה, אני אגיד כמה שאני אגיד. באמת, זה מה שאמרתי לו. המסלול ולשם אנחנו יורדים. תסתכל עלינו. חטף מכה בראש. כאן למעלה חטף. רגע. מה, אתה דפוק בראש? כן. עכשיו לגמרי, עכשיו עם קבלות. זה כמו שלמה, לעבוד שיחד כל אדם, לא בגלל שעשו אותו כזה. מה הוא רוצה? זה מה שהוא בחר. זה אותו דבר, אתה דפוק בראש, לא בגלל המכה שקיבלת. בדיוק. הלכתי אחריך אבל. כי לא הייתה קליטה. איי. היא עכשיו צילמה לי את המבצע. לא הבנתי למה שגיב פתאום שמח.